טוב לכם, חברים יקרים, מאני מייקר, סקירה בורסה ישראל, תאריך 6.1.2023. אנחנו מבינים שבורסה ישראל חמה, רותחת, איך אומרים, יש קצת השתפרות, ואיך אומרים, עם ישראל חי. כל הזמן אתם תראו את הפוסטים שלי, אני מאמין שישראל עומדת לנצח, ואנחנו מנצחים וכובשים, ולא ניתן להם אפילו פיפס אחד לחשוב שאנחנו לא הצבא, אנחנו הצבא המוביל, ועם ישראל חי. בואו נתחיל. בורסה ישראל, כרגיל, סקירה היום היא רק על בורסה ישראל ובקשות שלכם ומה שאני נותן. אני לוקח את הדבר הזה ואני תוחם את כל בורסה ישראל. עכשיו אני מבין שזה כל מה שקרה פה באחרונה. אני מתחיל פה, איך אומרים? להתחיל לשים לי קווים, שזה הקווים שלי, שזה הקווים שלי, שאני רוצה שיהיה לי אחד פה, אני רואה את כל התמיכות, ואני לוקח את הקו הזה, אני אשים אותו פה, בסדר? שזה הקווים שאני רוצה, ובטוח יש עוד קו אחד, שזה ההתנגדויות שלי, שהוא יהיה פה. בסדר? אני אפילו יכול לשים טיפה יותר למעלה, אני רוצה. אבל ככה, זה התנועה שקרה בבורסה ישראל. אני פה לא ראיתי פה בדיוק הצטרפות, אבל אני מכין את עצמי להצטרפות, ובזה אני אומר, בורסה ישראל מעניינת. אנחנו קוראים לזה, התחלנו את הזבנג הראשוני שירד ככה ירידה כזאתי, היה חייב לבוא בומרנג כזה כמו כדור שחוזר במטקה, חזרה, אז כל זה תנועה חזרה של בומרנג, וזה בפאזה A של וייקוף. אנחנו אומרים לזה כאילו הקונים שקונים תנועה הדרגתית, שהם חושבים שהם תפסו תנועה. נכון, הם תפסו פה רווח, לא יודע כמה היה פה רווח, בואו נראה כמה היה פה, אם היינו מצטרפים פה עד למעלה, 6%, סביר. עכשיו, מה אני רוצה? אחרי שאני רואה את כל מדד תל אביב 125, אני לוקח את התחימה הזאת ואני בונה תרחיש על כל הדבר הזה. שאני מבין שיש לי כבר את הקווי תמיכה, התנגדות פה למעלה, ועוד תמיכה אחת, אני יכול לסרטט לי את התרחיש שאני רוצה. אני חושב קודם כל, שאם הוא יחזור ויבנה פה עוד תרחיש איסוף, ואז יעלה, אני אתחיל פה לקנות מניות פה אפילו, או שהוא יבקר פה, בכלל ברמות האלה של 1,700, או הוא יבנה פה את האיסוף שלו. אז יש לנו שתי תרחישים, או להחמיר, המחיר יתחיל לצנוח, והוא יבנה פה עוד תסריט בדיקה, ואז הוא עושה טסט על רמה חשובה פה. אז יש לנו 1, יש לנו 2 תרחישים, יש לנו פה 3. אבל זה אומר שאנחנו צריכים להבין שעכשיו אנחנו לא יכולים לקנות מניות, שהשוק מתוח עד שהוא לא יתקן בכמה נרות, או יתקן בסגנון דגל, או יתקן בסגנון דגל פורץ, ואחר כך יהיה קנייה בפריצה של הדגל, משהו סגנונות כאלה, אין כלום, שום דבר, אבל צריכים להכין את המניות. אז קודם כל, יש לנו את הדבר הזה, שזה נקרא תל אביב 125. אני לוקח אותו, אבל אני אשתף אתכם איתי עם כל הדברים האלה, שאני רוצה להכין לכם את הדברים האלה. אני רוצה להכין לכם, אומרים שאתם תראו ככה אחלה ערך. אז אנחנו מבינים שבורסה ישראל היא סופר מעניינת, ועכשיו אני לוקח את מדד הנדל"ן לארץ, שאני חושב שמדד הנדל"ן בארץ הוא סופר סופר מעניין, הוא הגיע למחירי ממש, איך אומרים, תחתית, שבשפה שלנו, בשפה של וייקוף, הוא הגיע למחירות קצה, שהוא הגיע הכי נמוך, ותראו איזה זבנג הוא עשה, כמו שאמרתי מקודם בווייקוף, הוא התחיל
את הפאזה הראשונה שלו. אז עכשיו אנחנו מתחילים לראות, יכול להיות, יש פה בכלל פה, אנחנו פה בפאזה העתידית של סמן ימני, בהרבה מניות שמניות נדל"ן, שהם אספו הרבה, ויכול להיות יחזור הכסף לטווח הזה. אז עכשיו אני רוצה את כל הירידות של מדד הנדל"ן, שאני רואה שהוא ירדו פה, והם בנו פה איסוף, שכבר הירידות התמתנו, אין יותר. אז מדד הנדל"ן הוא סופר סופר מעניין אותי, ושוב פעם אני מסדר לי את הגרף, ועכשיו אני רוצה להתחיל לנתח אותו. בסדר? ווליומים לא מעניין אותי, אני רק רוצה בינתיים לבנות תרחישים. אז קודם כל, יכול להיות שיהיה כזה תצורה, ואז יבוא הצטרפות פה, זה גם יפה, או יהיה פה, גם, בסדר? או בכלל, הוא יחזור ויקנה פה. שזה גם, אני אשמח, הוא יעשה פה פריצה על רמה חשובה פה, זה יהיה פה מדהים, ויעשה פה טסט על אותו רמה שהוא היה פה, שהוא קנה פה בכסף המוסדי, אבל זה רחוק. אז זה תסריט יותר מעניין, וזה תסריט יותר מעניין. דבר נוסף, אנחנו נבין פה שהכל פה זה סמן ימני, ויש פה הרבה מניות שנראות, יראו מדהים, ועוד מעט אתם תראו בסקירה שלי. אז זה נדל"ן, בסדר? אנחנו ממשיכים. עוד, אנחנו יכולים לקחת גם את תל אביב טכנולוגיה, תל אביב 90, שהוא גם לא רע. אנחנו יכולים לקחת נפט וגז, שהרבה נמצאים אבל הוא מראה חולשה. יכולים לקחת פיננסים, שנראה לי אני אקח את הפיננסים, זה כל חברות הביטוח, מה שקרה איתם. אני אפתח אותו על גרף שבועי דווקא, ולא על גרף יומי. ואז אנחנו רואים פה את הפריצת שווא, אנחנו נראה פה את כל האנגלפין, הנר הזה שפרץ פה, בכלל פה זה. נשים אותו יכול להיות, ככה, עכשיו אנחנו רואים פה את הפריצה, אנחנו גם נשים את ההתנגדות פה למעלה. זו ההתנגדות הכי קרובה בשבילי. עכשיו אני עובר לגרף היומי, ואני מחפש לראות מה אני רואה פה בכלל. ובאמת יש פה, איך אומרים, לעשות פה מסחר של דשדוש. אם אנחנו רואים את האיסוף פה, הוא הגיע עד לפה, אז יכול להיות הוא רוצה לנשוף להתחלה לפה, הוא לא רוצה לחזור לפה. אנחנו רוצים את התנועות הכי קרובות, אנחנו לא פה, אנחנו פה. אנחנו רוצים את אותו כסף, וכן, גם פה יש הרבה מניות מעניינות שצריכים לחקור אותם. כל החברות הפיננסיות של הביטוח פה נמצאות פה, וזה לא הבנקים, החברות הפיננסיות שווה לחקור, כמו הראל שקנתה את ישראכרט, ועוד כל מיני בנקים ועוד כל מיני חברות כאלה של, איך אומרים, של חברות ביטוח. אז עכשיו בואו נתחום גם את הרעיון הזה ותראו את התרחיש שהיה פה. אני רוצה שיהיה לי פה, ואז קנינו ככה. מה לעשות שכבר זה ברח. אי אפשר לשים פה סטופים. פה יכול להיות היה נקודה, אבל אנחנו רואים קצת לחץ קצת. אני לוקח את אותו הדבר, אני תוחם את זה, ועכשיו אני יודע איפה נמצא הכסף, שאני רוצה לנתח את המניה. אז קודם כל, הנקודה הזאת כמעט עברנו אותה, או שזה יהיה כזה דבר, ואז יהיה פה פריצה, או שהוא יסגור את הגאפ, ואז אנחנו מקבלים פה פריצה, ואז זה נר שממשיך לפרוץ ואנחנו יכולים להצטרף בפריצת הדגל. בסדר? עוד שנייה, אנחנו יכולים גם לקבל פה המשך תיקון גס, בסדר? שיכול להיות, הוא ילך לפה ויבדוק עוד פעם את הרמה, יעשה טסט עוד על רמה, תראו כמה טסטים היה פה, טסטים זה הבדיקות של הרמה, יכול להיות עוד פעם, ועוד פעם נוכל לקנות את זה במחירים. אז יש לנו פה כמה טסטים וכמה סגנונות פריצה על כל התהליך הזה של מדד הפיננסים. זה דיברנו מדד הפיננסים. עכשיו בואו נעבור למניות שלכם שביקשתם. בואו נתחיל ממניית טבע. נתחיל ממניית טבע.
אני אקח אותו רק בגרף השבועי, הוא יותר נקי לי, בגלל כל הגאפים. וטבע מעניינת, אין מה להגיד, טבע מעניינת, סופר מעניינת. אנחנו יכולים לקחת את כל התמיכה פה, כל ההתנגדות פה, ולקחת את כל התמיכה. אנחנו מבינים שהיא אוספת, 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 שנתחיל לראות את הפריצה פה, מעל פה 4413, היא תעניין אותי, בינתיים רחוק המועד, כן טבע, היא ברשימה המורחבת אצלי, אני מודה. הלאה, בואו נעבור לדיסקונט. בנק דיסקונט. אני לוקח אותו במפות הגדולות יותר, וכמו שראינו מקודם, אנחנו מדברים על, איך אומרים, על בנק חזק, בסדר? שיש לו הרבה תחתיו, איך אומרים, גופים של, איך אומרים, של הרבה כסף דרכו, אבל בכסף המוסדי הבנק הזה בינתיים מדשדש, אתם רואים כאילו אין שום פריצה, אין אפילו ספל וידית, יכול להיות הוא רוצה להגיע, זה גרף שבועי, אנחנו נעבור לגרף היומי. אני לא רואה פה כלום, עד שלא יתקן, יעשה דגל, גם אין מה לחפש פה. בואו נעבור לדנאל, בואו נעבור, מי שרצה גם, אנחנו נראה גם את דנאל, יפה. דנאל דווקא עשתה עבודת תהליך מדהימה, שחברת כוח אדם בין השולטות בארץ, ואין מה להגיד, קודם כל, הניעור הזה פה, זה ניעור שאם נקבל פה שפל עולה חדש, ודקה אני אסרטט את זה, אז המניה הזאת גם תהיה בסמן ימני אצלי. שזה אומר, אם אני לוקח את כל זה, ואני מסרטט אותו ככה, אז קודם כל, אני חושב שהדבר הזה יהיה, איך אומרים, יהיה פה איסוף יפה פה, ואז גם אנחנו נפרוץ כל ההתנגדויות האלה, והמניה הזאת תהיה מדהימה. אפילו היא תהיה אחת המניות המובילות העתידיות של בורסה ישראל. לא כדאי להיכנס למניפולציה, הרבה פה מוכרים, שולטים פה, אנחנו רואים פה בניעורים. אם בכלל היא תירד לרמות האלה, יכול להיות יש פה רמת, עוד הפעם, כסף מוסדי שירצה לקנות אותה, אבל התנועה יורדת פה, לא כדאי לגעת בתנועה יורדת, בגלל שהמניה חזקה והשוק רוצה לחזור, אז אנחנו רוצים לקנות ריבאונד שמניות חזקות, לא מניות חלשות. אז זה גם מניה שאני קורא לזה, תמשיך לעניין אותי, וכל האיסוף הזה פה, הוא יהיה יפה פה. אז קודם כל זה איסוף, על איסוף, ממש סמן ימני, דנאל, החזרתי אותה לרשימת המעקב בזכותכם, אחלה מניה מעניינת להמשך, כל הכבוד לכם. מניה הכי יפה מכל מה שדיברנו עד עכשיו. בואו נראה את רפ"ק. בואו נראה. רפ"ק. בואו נראה אותה בגרף השבועי, יותר נקי לי, בגלל שהיא זה. קודם כל המניה רואים אותה בפיזור, תנועה יורדת. עוד לא התחיל פה לחץ שהיא רוצה לפרוץ פה את ה-2500. אז בינתיים היא מניה חלשה, וכל המניות שעד עכשיו ראינו. נעבור לגרף היומי. אז ניקח קודם כל את הדבר הזה, ועדיין המחיר ירד למטה. ניקח את התעלה יורדת בכלל. ניקח פה. ואת האמת קשה לי לנתח אותה שהיא לא מניה מדליקה אותי בכלל, בסדר? לא אשקר. שאני אהיה מניות חזקות מהשוק. אבל כמו שאמרתי, כל עוד היא תתקרב למחירים כאלה 2,500, 2,600, ותעשה פה שפל עולה היא תעניין. בינתיים אין פה כלום. שום דבר. יכול להיות היא תבנה כזה תסריט, היפוך תנועה כלפי מעלה, בינתיים לא מעניינת, בסדר? לא מעניינת אותי. הלאה, רותם שני, ראיתי אותה בקטנה, גם עליה אני לא מדבר. למה? היא בלי מחזורים. כמעט היא מניה בלי מחזורים,
אנחנו רואים במניה כזאת זה תאונת דרכים בשבילי, אני לא נוגע בה גם, נראה לי אפילו היא שייכת למדד 60 המניות, כאילו, איך אומרים, יתר 60? לא יודע, היא לא מפחידה אותי המניה. לא נוגע בכאלה מניות, גם אפילו הגרף השבועי שלה משעמם, אבל לא מניה אפילו שתעבור, איך אומרים, רשימה חמישית, אני קורא לזה, זה לא ורידיס, יפה מאוד. תצורת איסוף קלאסי, תחום הקלינטק חזר קצת להיות חזק, תחום הקלינטק זה כאילו שייך מהנסדק אם אני לא טועה, אני תוחם אותה, ועכשיו אני מבין שאני רוצה שהיא תסחר לי על הרמות האלה, בסדר? וגם היא תפרוץ פה את כל ההתנגדויות האלה, מי שבפנים ברור שינהל את זה בכבוד. אני עובר פה לכל הניתוח פה, ואני לוקח אותה ככה. יפה. עכשיו אני לוקח את הטוש. עכשיו דבר ראשון, אני רוצה שהאיסוף הזה יתחיל להיות לי יותר גבוה. למה? שאז הוא יפרוץ לי את כל ההתנגדויות האלה. ואז אני נכנס למניה מרק-אפ, שכל זה מניה מובילה, תהיה בין המובילות. אז כל שפל עולה וכל סגנון ספל וידית, ורדיס תהיה אחת המעניינות, כל הכבוד למי שהביא אותה, איך אומרים, יפה מאוד, יפה מאוד. בואו נעבור לאזורים שאני הבאתי. אם תראו את טביעת העין שלי, תתחילו להבין שאני מחפש יותר מניות שמתחילות איסוף שני, איסוף ראשון, אבל העיקר שמתחילות להיות מעניין. כל זה, זה איך אומרים, פנים מחייכות, נכון? לחי, פנים. עכשיו כל זה, זה איסוף על איסוף, תעלה יורדת פה, אנחנו יכולים פה לקחת תעלה יורדת פה גם. יכולים פה כל התעלה יורדת, פה ככה, ואז יש לנו את האיסוף הזה. עכשיו האיסוף הזה גם, אז עכשיו אנחנו רוצים לעלות מדרגה לאיסוף הזה. יפה. עכשיו, המניה הזאת, למה? נדל"ן. זוכרים? אמרתי נדל"ן, המניות הן בסמן ימני. כן, היה פה תנועה מתוחה, אתם רואים פה את הניעור פה, שנר פטיש, זוכרים? שכאילו היה פריצת שווא בעיניי על האזור הזה. אנחנו ניקח את כל התחימה ונתחיל לראות מה אנחנו מתחילים לראות פה. אז קודם כל, אנחנו רוצים שהאזורים תתחיל לנוח על הצד, או שתתקן, בסדר? או שתתקן ואז יהיה פריצה, או שתנוח על הצד ויהיה פריצה. אין משהו אחר. אנחנו רוצים שתרד עד לפה, זה יראה חולשה. כמה שהיא תתקן על האזור הזה, אני אוכל להצטרף ולקנות אותה, אבל אני רוצה לקנות בסגנון שתי הדגלים האלה. בסדר? זה שתי האסטרטגיות שאני אחפש. מעניינת אותי אזורים להמשך, וגם בהמשך אני אוכל לנער את כל המוכרים מהעבר גם פה, ואז להצטרף. פה זה בכלל התנגדויות עתידיות, אז גם אפילו את אלה אני ארצה. זה אזורים. הלאה. אפריקה. חדנו שלא הקלטנו לכם. אנחנו נעשה עוד אחד, והקלטנו לכם. אז אפריקה. יפה מאוד. אפריקה. נסתר על החומרים. ככה, זה אפריקה מגורים, תראו איזה יפה העלייה, גם פה היא סיימה ירידות, תראו את הירידה פה, ותראו פה, יפה. אז קודם כל יש לנו עלייה, תראו זה עלייה, ופה את הניעור פה, ששלוש פעמים המחיר לא פרץ. קודם כל אני רוצה שהמחיר ינוח ברמות האלה, אני רוצה. אז אני לוקח את הסרגל, אנחנו הולכים לסרטט. אתם מבינים שרוב המניות פרצו
נתנו תנועה, עכשיו אנחנו צריכים לחכות בסבלנות שיבואו התרחישים, סתם לקנות מניות. איפה תניחו סטופים? אין איפה להניח. אז אני רוצה את התסריט הזה, וגם שכל ההתנגדות הזאת אני רוצה שתלך לי. אז כל זה יהיה התנגדות, ואז אני אוכל לפרוץ את כל הקופסה הזאת עם מניה סופר חזקה מאוד מאוד, אפריקה מגורים, גם משתפרת, הרבה פרויקטים ראיתי מהם. גילת, יפה מאוד, גילת. גם גילת חמודה מאוד, אני מאוד עוקב אחריה שאני רוצה להצטרף אליה, בגלל המפות הגדולות שלה. ואותו דבר, גם כגודל שיהיה פה הצורת דגל, אני אוכל פה לפרוץ עם המניה העתיד פה, ולהתחיל פה את הפריצה העתידית, 2620, העיקר שהיא תפרוץ לי. סופר מעניינת גילת, חברה לישראל. חברה לישראל, אנחנו הולכים פה, אנחנו רואים, לתקן את כל נקודת ההיפוך פה שהיה פה. בסדר? אני לא יכול לסרטט אותו טוב טוב את הקו מגמה, אבל אם תראו אותו פה, אז כל זה אנחנו בתעלה יורדת. בסדר? ממש קשה לי פה איתו, אבל בסדר. נעשה את זה ככה, ויהיה עוד קו אחד, יהיה כאן. בסדר? יפה. עכשיו קודם כל, חברה לישראל היא אחת החברות המובילות בארץ, בסדר? היא ירדה מעונה, תראו מה זה ירידה, ירידה נכון, היא יכולה לרדת עוד יותר, היא יכולה לרדת. אבל יש לנו פה, איך אומרים? תמיכה חזקה. אני רוצה תסריט, אני לא אומר כניסה, תסריט, אני אסרטט את זה, בסדר? כשאני מתחיל לראות, פה היה בלימה ראשונה, פה היה. המניה תקנה לפה את הכל, ועכשיו עושה פה עוד איסוף תקנה, מחזור חריג שנכנס פה. אנחנו רוצים לתכנן מה אנחנו רוצים, בשביל להיות סחורים לא אגרסיביים, אלא סולידיים, בסדר? אנחנו לוקחים פה, ואנחנו נרצה להתחיל לחזור לטווח של הכסף פה, מעל 100,000 אפשר להתחיל לדבר איתה, מה אכפת לי? ה-20,000 לא רוצה לראות את ה-20,000, אני רוצה שכל המחירים האלה ייעלמו לי, ואז אני מבין שהמניה חוזרת רק בקונים, עושה לי דגל, טלק, חוצה את כל המגמה יורדת, ואז אני בשקט יכול להחזיק מניה, שסיימה תיקון אגרסיבי. פה לא הייתי בונה שום דבר. יכול להיות הייתי קונה פה את התנועה, אבל במינימום סיכונים, אבל גם זה נגד מגמה יורדת, והרבה מוכרים פה יורדים, אז אני רוצה בסבלנות לאסוף, שהיא תסיים לי, תעשה לי את התסריט. יפה מאוד. קודם כל, תודה רבה לכם, היה מדהים, איך אומרים? אם אתם רוצים תכינו עוד מניות, עוד אין זה גרמני מקר, ובקרוב סדנה של 10 יום, 12 ל-11, מי שרוצה תגיבו, אני נצרף אתכם, תודה רבה לכם.